I'm a grown man running against a six-year-old. זה האירוע השנתי שבו נשיא ארצות הברית נדרש להיות לא רק מנהיג העולם החופשי, אלא גם קומיקאי. Ladies and gentlemen, the President of the United States, Joseph R. Biden, and First Lady, Dr. Jill Biden. ג'ו ביידן הגיע לנשף כתבי הבית הלבן מוכן. הנשיא, או מי שכתב את הנאום שלו, כיוון את העקיצות לעבר מטרה אחת, דונלד טראמפ. I had a great stretch since the State of the Union, but Donald's had a few tough days lately. You might call it stormy weather. What the hell? טראמפ היה מטרה קלה. המשפט הפלילי שלו והנטייה שלו לנמנם במהלך הדיונים כתבו מעצמם את הפאנצ'ליין. I want to thank you for the warm welcome. But please, not so loud. Donald was listening. Sleepy Don. I kind of like that. I may use that again. ביידן לא בא רק כדי להצחיק את האולם. מאחורי הבדיחות יש שיקולי בחירות מדוקדקים, ולכן גם הצורך לגלות קצת הומור עצמי בנקודה הרגישה ביותר, גילו המתקדם. It's been a year since I delivered this speech, and my wife Jill was with me tonight, was worried how I do. I told her, don't worry, just like riding the bike. She says, that's what I'm worried about. דונלד טראמפ בשנות נשיאותו לא השתתף בנשף הכתבים. ביידן, שמתמודד מולו שוב לנשיאות, הגיע, פירגן, ולא שכח להזכיר לעיתונאים מה טראמפ חושב עליהם. A defeated former president has made no secret of his attack on our democracy. He said he wants to be a dictator on day one, and so much more. ביידן אולי לא הגיע לרמות הקומיות של קודמיו, ברק אובמה או רונלד רייגן, אבל הוא בהחלט צלח את האירוע. והיה גם רגע של נחת ישראלית באירוע. העיתונאי הישראלי ברק רביד זכה בפרס ההצטיינות על סיקור הבית הלבן. Shame on you! Shame on you! מחוץ לאולם ועל קירות המלון בו נערך האירוע מחאות פרו-פלסטיניות. זה גם כבר הפך לשגרה באירועים בהם משתתף הנשיא, גם כשמדובר בנשף חגיגי עם הכתבים שמסקרים את הבית הלבן. To a free press. To an informed citizenry, to an America where freedom and democracy endure, God bless America. נתן גוטמן, וושינגטון.